אתה עוד תחוש יחול שינוי במצבך חבר. אם אין לך מנוח תרגיש בנוח, בקרוב מאוד הכל יסתדר. אם אתה קצת מבולבל ברגשות אפלים, אל תרגיש אותם, תשמור אותם בפנים. לכבות כמו נורה זה פשוט קליק, זה הטריק וממש מדליק. כל כך פשוט וקל, כשבראש שלך עוברת מחשבה נוראה, תתייחס אליה כמו אל מנורה. ולכבות כמו נורה זה פשוט לכבות, כמה קשה זה יכול להיות, אז תחבר. לכבות, תשמע סיפור, אחי היה רקדן, אך הוא חלה בסרטן. הרופא אמר שיש לו עוד 3 חודשים, אמרו שיש לו עוד זמן, אז נסעתי מכאן לקנות מכנס חדש בחנות הבגדים. הוא שכב שם וגסס, ואז על ערש דווי. לאן הלך אחי? שאל את שני הוריי. לחבות מחשבות נוראות זרוקותן, החשש שגם לי יש סרטן. היה לי חבר בכיתה ה', סטיב גריי, היינו קרובים ממש, בלתי נפרדים. מפה לשם גדלתי ולבסוף הבנתי שיש לי אל סטיב רגשות משונים. דמיינתי בודד ואת שנינו בתוך המים שוחים ברום, ואז הוא שם ידיים. וואו! לחבות מון וואקינס עבר, הצד הסטריטי שלי חזר. אני בסדר עכשיו, בנים ובנות זוהי תוכנית אלוהים. אז אם אתה חושב להיות עם דברים, תחבר, לחבות. נו, אז איך אתה מרגיש אותו הדבר? וזאת אשמתך בעיקר, לא התאמצת מספיק. דמיין שבראשך יש 1,000,000 קופסאות, ותיקח את זאת שהיא גיי ותמחץ אותה! אוקיי. לכבות, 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 לכבות כמו נורה, כן, ועכשיו הוא אוהב רק בנות, כן, בנות, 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 לכבות. לכבות.